הקשי, ימי על טל ועל מתן. תמיד אני חוזר לאיש ההוא, ואז נזכר. כד הקמח לא תכלה, וצפחת השמן לא תחסך, עד אשר יבוא מטר על פני האדמה. ואיך שרה הגברת נחמה, או הלנה הנדר? היה אז הקיץ בגבולות, השאיר שדה את יבולון, אבל המדייני חמס בחם, הנתבע תירס היה אז הקיץ בגבולות. גדעון בגד חוות חיטים, בגורן כל צמרו הסתיר, ובלילות במערב יצא לראות את אדם גדעון בגד חוות חיטים. ברוך גדעון בן עמני אשר היכה במדייני היכה ולא חדל, וילך ומה ישיגם הרחק מעבר לירדן ב300 חייל. תודה רבה רבה רבה. תודה רבה, כיף, תודה. עכשיו מההתחלה? נעמי כותבת המון שירים בהשראת התנ"ך, על סיפורים תנ"כיים. גם שני השירים האלה כמובן יש כאן שגיאה מאוד מאוד מעניינת, והשיר הזה על גדעון. מה השגיאה? איך? מה השאלה? יצא לשמר את הדרה. שגיאה בשיר על גדעון, לא שגיאת כתיב, שגיאת תוכן. מה הבעיה עם השיר הזה? זה היו מדיינים? אולי הוא לא... לא, מה קשר? גדעון? גדעון? השיר גדעון. זה לא היה בעבר הירדן? כל הפרטים נכונים פרט לפרט אחד. שמה לא היה באותה תקופה? תירס. תירס, נכון. מאיפה הגיע תירס? מאמריקה. מדרום אמריקה, ובזמנו של גדעון עדיין לא. ואז נעמי תגיד לכם, תמצאו לי אתם חרוז לחמאס? היא ראתה את הנולד. בדיוק. יעקב היה האח הצעיר, יעקב עלה, כבר ראיתם אותו בצילום, ורותיק נולדה השנייה. רותיק, הילדה הכי מדהימה שאתם, גם יפה, גם חכמה, גם חברמנית, ספורטאית, מבריקה, הכל, תלמידה טובה. ואני נעמי, מה אני אגיד לכם? חליה עליכם, איזה פדיחות. גם בלימודים לא מי יודע איזה הצטיינות. מבחינה חברתית, בגוש על הפנים, ממש, משהו נוראי. אבל אחיות היינו כמו... חיינו אחת מתחת לאור של השנייה. אז נכון שרותיק עשתה את... אתם שמתם לב למרידה שלי, כן? איך מרדתי בהורים, איך תקעתי להם במקום הכי כואב שלהם. איך? לא. מה עשיתי שם? מה עשיתי בקיבוץ? מוזיקה. מתי? מתי? מלחמת השחרור. על המלחמה. הלכתי להגשים את עצמי, את מה שטוב לי, ולא עניין אותי מה טוב לכלל, עניין אותי אני.